השתבח שמו לעד, איך הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו ורוצה שאנחנו בעצמנו נבטל מעצמנו את הגזרות שנגזרו עלינו מרוב עוונותינו וחטאינו, שזה על ידי התבודדות, שבן אדם דן ושופט את עצמו, כבר אין עליו דין מלמעלה בשמיים. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שכל הזמן נדבר רק עם השם יתברך, שבזכות הדיבורים האלה אנחנו נצא מהגלות שלנו, שמהראש אומר שאדם רק יודע שכל מה שהוא עובר עליו זה מת השם יתברך, הוא כבר יוצא מהגלות שלו, כי זה האמונה הברורה המזוכחת שיש לנו בהשם יתברך, לדעת שכל דבר זהו. כמו שאומר רבי נתן, אמונה זה ראשי תיבות, נפתחו השמיים ויראה מראות אלוקים. אמונה ראשי תיבות, נפתחו השמיים ויראה מראות אלוקים. שאדם יש לו אמונה, הוא רואה מראות אלוקים. מה זה המראות אלוקים שאדם רואה שיש לו אמונה? מה הוא רואה? הוא רואה שרפים, אופנים, חיות הקודש, מה הוא רואה? אלא נפתחו השמיים ויראה מראות אלוקים, זה ראשי תיבות אמונה, שאדם יודע שכל מראה ומראה שהוא רואה בעולם הזה זה אלוקים. אין מציאות בלעדיו השם יתברך כלל, כל מה שעובר עליי, אשתי זה אלוקים, הילדים שלי זה אלוקים, השכנים שלי זה אלוקים, העצים זה אלוקים, השולחן זה אלוקים, כל דבר זה אלוקים. שבן אדם מתחזק באמונה, אז הוא רואה כל דבר שזה אלוקים. לא שעכשיו הוא רואה שרפים ואופנים וחיית הקודש, לא. זה שהוא יודע שכל המראות שהוא רואה זה אלוקים. וזה ראשי תיבות, אמונה. נפתחו השמיים ויראה מראות אלוקים. נפתחים לי השמיים, נפתח לי האמונה. ואז אני רואה שכל דבר זה אלוקים, ואני מתחזק באמונה שלמה. ובזה אנחנו מוכרים את זכר עמלק, שזה מה שכתוב, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. מה זה מתחת השמיים? איך מוכרים את זכר עמלק מתחת השמיים? כי כל העניין של עמלק זה להכניס לך שיש מציאות שהיא מתחת השמיים ולא מעל השמיים בהשגחה, שמה שעובר עליך מבעל בחירה זה מתחת השמיים, זה הוא עשה לך, זה לא מאלוקים. ברגע שבן אדם מכניס לעצמו ידיעה שאין מתחת השמיים, והכל זה בהשגחה נוראה ונפלאה מאת השם יתברך, בזה הוא מוחת עמלק, שמכניס לנו ספקות. כי רבנו אומר שהאדם יש לו כוח להרחיק את האדם מהקדוש ברוך הוא יותר ממה שהיצר הרע. למה? כי היצר הרע יש לו כוח להכניס לאדם ספקות באמונה, שמה שקורה לך מלמעלה מהשמיים, נהיה לאדם פנצ'ר שהוא נוסע, אז הוא אומר זה מהשם יתברך, אף אחד לא עשה לי את זה. אבל שקורה לו איזה הפסד מבעל בחירה, אז הוא כבר אומר זה תלוי בו, זה אתה עשית לי, זה לא השם. שמכניס לנו ספקות, יש השם בקרבנו ממים. האם בתוך תוכי, בתוך האדם, יש השם אלוקים? זה השם אלוקים או האדם הזה עשה לי את זה? לא, אתה צריך לדעת שזה גם זה השם יתברך. אז תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. איך אתה מוחה את זכר עמלק? שאתה יודע שאין מתחת השמיים, הכל בהשגחה נורא ונפלא מאת השם יתברך. אשר בנה חלומיה.